מנהיגי המדינה ואמצעי התקשורת מזכירים לנו חדשות לבקרים את הצורך לנטרל את האיום הגרעיני האיראני. למרות זאת, ישראל מסרבת בינתיים להשתתף בסבב שיחות המאורגן על ידי האום ומתוכנן לדצמבר 2012, שבו נציגים מכל מדינות המזרח התיכון ידונו באפשרות של יצירת אזור חופשי מנשק גרעיני. כל המדינות שחתומות על האמנה לאי הפצת נשק גרעיני, שזה בעצם כל המדינות בעולם, למעט הודו, פקיסטן, צפון קוריאה וישראל, החליטו על שיחות שהמטרה שלהן היא מזרח תיכון מפורז מנשק להשמדה המונית. אחת הסיבות העיקריות לשיחות האלה זה שאם הן לא יתקיימו, המדינות הערביות מאיימות בפרישה מהאמנה להפצת נשק גרעיני, מה שעלול להוביל למרוץ נשק גרעיני במזרח התיכון. השיחות התקיימו בעיר הלסינקי שבפינלנד, ומדינות רבות כבר הבטיחו את השתתפותן, ביניהן איראן ומצרים. בשניים ביוני יצוין ברחבי העולם היום הבינלאומי למאבק בנשק גרעיני. בישראל מתוכננת פעילות להעלאת מודעות הציבור לאופציית הפירוז, במטרה להפעיל לחץ על הממשלה לשנות את עמדתה ולקחת חלק בשיחות בפינלנד. הנושא הזה כמעט לא מסוכר בכלל בתקשורת הישראלית, ולכן אחד הדברים שאנחנו מנסים לעשות זה להציף את הנושא. להרחיב את השיח בישראל, לגרום לזה שיותר ויותר אנשים בישראל ירגישו שיש להם את הזכות לדבר על זה. כי היום אנשים פשוט לא חושבים שמותר להם לדבר על זה. אני חושבת שראש הממשלה ושר הביטחון ושר החוץ שלנו צריכים לחשוב היטב האם הם מוכנים לקחת אחריות על מרוץ גרעיני במזרח התיכון. כי האחריות היא עליהם. על פי מקורות זרים, עלות תחזוק ארסנל הנשק הגרעיני בישראל נאמדת בכ-7 מיליארד שקלים בשנה. שווה.